זה הווטור. בסוף אני חושב שהם חשובים מהחיילים שלו. מטוס מבוצע עם מטוסי הפרוני החדישים אשר משמשים את פרחי הטייס בקורס. כאן נחבא עצור עיניכם המטס של הצוות האווירובטי של חיל האוויר. קבלו אותם. Thank you.
האירובטי של חיל האוויר מאחלים לכולנו חג עצמאות שמח. זה ברק. כל אחד יש לו... זה מטוס קרב ממריא. הנה המטוס קרב ממריא.
ה-F-16, המהווים חלק בלתי נפרד מכוח ההרתעה וההכרעה של מדינת ישראל, ונמצאים בכוננות מתמדת לטובת הגנת שמי המדינה. של משטרת ישראל, קבלו אותו במחיאות כפיים. Thank you.